יש מחלוקת תנאים במשנה לגבי המילה בשוכבך ובקומך, בין שמאי לבין הלל, בין שמאי לבית הלל. האם המילה בשוכבך ובקומך זה מתייחס לצורת אמירה של הדברים של קריאת שמע, בצורת שכיבה, בצורת קימה, או בשוכבך ובקומך מתייחס לזמן, זמן של שכיבה וזמן של קימה. הלכה למעשה, אנחנו נוקטים כשיטת בית הלל, זמן של שכיבה, זמן של קימה, ובלכתך בדרך בכל מיני צורות שאפשר לקרוא שמה. בהמשך, הגמרא מביאה דיון, האם אפשר לקרוא קריאת שמה בשכיבה? אז ככה כותבת הגמרא, אמר רב יוסף, פרקדן לא יקרא קריאת שמה. מה זה פרקדן? כותב רשי, שהוא יושן כשהגב שלו, הוא שוכב על הגב, והפנים שלו כלפי מעלה. כותב רשי, יש חשש כשבן אדם שוכב ככה ונרדם, אז האיבר שלו יכול להתקשות, ואז יראו את זה אנשים וזה יהיה גנאי בשבילו. זה כותב רשי. רבנו חננאל כותב הפוך. מה זה פרקדן? שהפנים שלו כלפי הכרית והגב שלו כלפי מעלה. מה זה פרקדן? הוא כותב הפה קידה, זאת אומרת שהפנים שלו ככה הם קדות את עצמם. ואז פה יש מצב אחר, שאם הוא שוכב בצד הזה, אז האיבר שלו תוך כדי שכיבה הוא יתקשה, יתחמם, וגם מצב לא טוב. אז הגמרא שואלת, אמר רב יוסף, פרקדן לא יקרא קריאת שמע. אז הגמרא שם אומרת, מי קראו דלא לקרא, המיגנה שפיר דמה? אתה אומר שהוא לא יקרא קריאת שמע, לגבי שינה לא דיברת. מה מותר לישון פרקדן? אנחנו מהגמרא מבינים, מי יקרא דלא מקרא. לקרוא קריאת שמע אנחנו מבינים שאסור, לא משנה ככה או ככה, שיטת רשי רבנו חננאל, אבל אתה אומר, זה לגבי קריאת שמע, מה לגבי שינה? לא דיברת, לא הזכרת מילה לגבי שינה. והרי רבי יהושע בן לוי לייט, הוא היה מקלל את מי שהיה שוכב פרקדן, הפרקיד. אמרה, מיגנה קימצלי שפיר דמה, מיקרא אף על גב דמצלי, למה אסור? אז אומרת הגמרא, לישון כשהוא מוטה על הצד, זה לא בדיוק פרקדן, אלא זה לא בדיוק על הגב או על הבטן, אלא הוא מוטה על צידו, מעט מותר, שפיר דמה. אבל לקרוא קריאת שמע, אפילו בצורה כזאת שהוא מוצא על הצד, אומרת הגמרא אסור. ואז אומרת הגמרא, הרי רבי יוחנן, המצלה בקרה, רבי יוחנן היה ככה נותן את הנטייה הקטנה לכיוון הצד, והיה קורא קריאת שמע. אז איך אתה אומר שאסור? אז עונה הגמרא, שנה רבי יוחנן, רבי יוחנן היה אב בשר. היה לו קשה להגיד לו עכשיו תקום ותקרא קריאת שמע וזה, אז הוא קצת נתן נטייה לצד והוא קרא קריאת שמע. יוצא מפה שאסור לקרוא קריאת שמע בשכיבה. מהגמרא הזאת אנחנו לומדים שאסור לקרוא קריאת שמע בשכיבה. מקום אחר במסכת ברכות משמע שאפשר לקרוא קריאת שמע בשכיבה. הגמרא במסכת ברכות בדף כ"ד היא כותבת, שניים שישנים במיטה אחת, זה מחזיר פניו וקורא, וזה מחזיר פניו וקורא. וממשיכה שם הגמרא, הרי לא יקרא קריאת שמע אם יש תלית מפסיקה ביניהם, אבל משמע מפה מהגמרא השנייה שאפשר לקרוא קריאת שמע בשכיבה. מה הלכה למעשה? פה כתוב אסור ופה כתוב שמותר. תירץ רבנו יונה והוא נתן שני תירוצים. תירוץ ראשון הוא כתב שאם הוא שוכב על הצד שלו מותר לו לקרוא קריאת שמע. זאת אומרת לא פרקדן, לא על הגב, לא על הבטן, אם הוא שוכב על הצד שלו מותר לו לקרוא קריאת שמע. האיסור זה בפרקדן. ותירוץ נוסף הוא תירץ שמותר לקרוא קריאת שמע בלי קשר לצד או לא צד, רק שיש טרחה לעמוד. זאת אומרת, אם בכלל קשה לך לעמוד עכשיו, הורדת את הבגדים, או שאתה בלי בגדים, וכל הדברים האלה. קשה לך עכשיו לעמוד, אתה תירדם. אז תעשה נטייה הצידה, ותקרא קריאת שמע. זה שני תירוצים של רבנו יונה. מה שולחן ערוך פסק הלכה למעשה? אז יש מחלוקת שולחן ערוך ורמה. השולחן ערוך הוא פסק הלכה למעשה, כמו התירוץ הראשון של רבנו יונה, שהוא כותב, שהוא כותב שפרקדן אסור לקרוא קריאת שמע, אבל אם אתה מוטה על הצד, מותר. והרמ"א כתב, מאחר שכבר שוכב, אם יש לך, גם פרקדן אסור לך, אבל אם יש לך טרחה לעמוד, אז תקרא אותו פרקדן. אבל גם פרקדן זה בעייתי לקרוא, לשיטת הרמ"א. אז זה מחלוקת שולחן ערוך ורמ"א. שולחן ערוך לקח את התירוץ הראשון של רבנו יונה, והרמ"א לקח את התירוץ השני, וככה פוסק בדיוק השולחן ערוך. וכתב הביאור הלכה, שבוודאי, בוודאי יש להחמיר לכתחילה. והילקוט יוסף, בוודאי יש להחמיר לכתחילה, זאת אומרת שהוא לקח את שיטת הרמ"א. הילקוט יוסף, כדרכו, פסק כמו השולחן ערוך, והוא כתב, יכול אדם לקרוא קריאת שמע בין שהוא מהלך ובין שהוא עומד או יושב, אבל לא פרקדן שפניו כלפי הקרקע או גבו, גבו פניו למעלה, אבל קורא והוא שוכב על צידו, כמו השולחן ערוך. ואם היה בעל בשר הרבה ואינו יכול להתהפך על צידו, או שהוא היה חולה, אז מה הוא עושה?
הוא נוטה מעט לצידו כמו רבי יוחנן, ואז הוא קורא. עכשיו צריך לדעת, האיסור, בן אדם רוצה להחמיר כשיטת בית שמאי. אנחנו צריכים לקרוא, כמו שאמרו לנו בתהילה, עכשיו בן אדם רוצה, בשורבך ובקומך, הוא רוצה לקרוא קריאת שמע בעמידה. הוא רוצה להחמיר כשיטת בית שמאי. האיסור להחמיר כבית שמאי זה רק אם בן אדם יושב בערב, או שהוא עומד בבוקר, ודווקא לפני קריאת שמע. אבל במצבים אחרים אפשר להקל למרות שזה שיטת בית שמאי, כמו שכותב הבן ישחי. מי שרוצה להחמיר על עצמו לעמוד כשהוא יושב כדי לקרוא קריאת שמע מעומד, הגמרא כותבת, וזה נפסק הלכה למעשה, נקרא עבריין אם הוא עושה את זה בשביל חומרה. אני עכשיו קריאת שמע בשחרית, אני יושב, ופתאום הגיע הזמן של קריאת שמע של שחרית, כל התפילה אני יושב, מגיע קריאת שמע, אני רוצה לעמוד, אתה עבריין, זה שיטת בית שמאי, פסקנו הלכה כבית הלל. אבל כותב הבן ישחי, אם בן אדם הוא עייף, עייף, קריאת שמע זה דאורייתא, אם הוא יישב הוא ירדם, אז הוא עומד לא כדי להחמיר כבית שמאי, אלא הוא עומד למה? הוא עומד כדי לא להירדם. כותב הבן ישחי, הדבר הזה מותר. וככה גם סיכם הפסקי תשובות, שהוא אומר במצבים שונים, אם יש סיבה מסוימת שאתה עומד לא על מנת להחמיר, אלא אתה עומד כי זה המצב, הוא דורש שאתה תעמוד, מותר הדבר. אם אתה לא עושה את זה לצורך חומרה כבית שמאי, כי אם אתה מחמיר כבית שמאי, הדבר הזה מהווה, קורא לך עבריין, כי אתה לא נוהג כשיטת בית הלל.